הגן היה פה. וואי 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 וואי. אדוני המלך! אדוני המלך! אדוני המלך! שכחת לעשות את פעילות הבוקר. אוי ואבוי. כן. טוב שנזכרת. כן. טוב. כן. מה קורה איתכם ילדים לא אדע, אבל אני חייב להתחיל את יום העבודה. אני אוהב לעשות הכל מהר. בואו תראו איך תוך דקה את כל פעולות הבוקר אני גומר. אתם מוכנים ילדים? אז הדבר הראשון שמלך הבלבול עושה, איך שאני קם בבוקר, אני משפשף עיניים. ואחר כך אני מסרק את שערי 1 ו2. 1 ו2? 1 ו2? מה פתאום? מהר, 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 מהר. עם... לא. יפה מאוד. עם מברשת השיניים. ועכשיו ילדים, אני כמובן חייב להתלבש. קודם כל, דבר ראשון, חולצה. חולצה זה ממש קל. אני חייב להראות לכם חולצה, בקלי קלות אני שם את החולצה. זה לא בעיה לעשות. חולצה זה הכי קל. אדוני המלך! איפה אתה? אדוני המלך! איפה נעלמת? אדוני המלך! כן. לא. נראה לי שצריך לשים את זה קודם כל ברגל הזאת. נכון. לא. צריך לשים את זה קודם כל ברגל הזאת. כן. לא, מה פתאום? לא. צריך לשים את זה איפשהו פה, אני יודע. צריך לשים את זה... אולי צריך... לא? צריך לשים את זה אולי כאן? לא? אולי ככה? לא? ככה. צריך לשים את זה ככה. איפה המכנסיים? איפה המכנסיים? איפה הם? איפה הם נעלמו? נעלמו? הנה הם. צריך לשים את זה קודם כל צריך לשים את זה. כן. ככה? כן. ומה עכשיו? עכשיו. צריך לשים את זה עכשיו. גם בפנים? כן, בפנים. הבנתי. זה ממש קל. יופי. כל הכבוד. יופי. ועכשיו ילדים. קדימה. מכנסיים. מכנסיים זה ממש קל. קלי קלות. בטח. הנה המכנסיים באים אליי. קדימה. יפה מאוד. בבקשה, אדוני המלך. מכנסיים זה ממש קל. צריך לשים אותם פה. מצוין. אולי... צריך לשים אותם פה? אולי צריך לשים אותם... איפה? על הראש? על הראש. רגע, אולי צריך לשים את זה ככה. צריך לשים את זה ככה? זה יופי! אולי כמו סופרמן, ככה. רגע, אני יודע, צריך לשים את זה. רגל אחת. פה? רגל אחת פה? רגל אחת פה? ממש כאן? כן? רגע. היי! ורגל אחת? רגל אחת? צריך לשים... זה קל, כן. היי! ומה עכשיו? עכשיו? מה? את הטוסיק צריך לשים... מצוין, כל הכבוד. יפה מאוד. זה שמיכת בוף? אומרים שזה שפוך, זה שפוך. שפוך? איפה הכפתורים שלי? היו לי פה בבוקר כפתורים. מי לקח לי את הכפתורים? איפה מאחורה? אולי פה? לא משנה. אולי פה? ועכשיו ילדים, איך אפשר בלי נעליים? נעליים כמובן. כמובן. על הידיים. על האוזניים? על הכתפיים. על הברכיים. על הישבניים. לא, השפניים. ועכשיו כדי שיהיה לי המון כוח, את התעמלות הבוקר אסור לשכוח. כן. 1, 2, 3, ידיים על הראש. אדוני המלך,
אתה סיפרת להם מי צריכה להגיע היום? אוי ואבוי, לא סיפרת? שכחתי מזה לגמרי. אוי ואבוי, לא נורא. ילדים, אתם רוצים שאני אספר לכם סוד? אבל אל תספרו אותו לאף אחד. הוא סודי מאוד. אני מאוד מאוד מתרגש. הלב שלי בוער כמו... אש! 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 יש לי פגישה חשובה מאוד בשעה... 6! 6! לא תנחשו מי אליי ממהרת. זאת נסיכה. כן. לא סתם גברת. היא מקסימה, יפה ונהדרת. ואתם יודעים איך קוראים לה? הנסיכה... ורד מסודרת? הנסיכה